למדתי פסנתר ממוצרט, דיברתי קצת בטלפון עם בל, פיטר גורס לימד אותי חשבון, ופרויד עזר לי לא להתבלבל. ברקע אלוויס מצד לצד בתוך המסיבה, נשענתי על המעקה עם הרצל והוא אמר לי אין זו אגדה. אם אתה רוצה לרוץ קדימה תחזור אחורה, זה נותן תנופה לגעת בעבר, להתחיל מה שנגמר. להתחיל מה שנגמר, לומדת לקח מה...